ביש עתיד שוב פונים לבג"ץ שיבטל חוק, הפעם מדובר בחוק הצינון לקצינים בכירים בצה"ל, במשטרה ובכוחות הביטחון. גורמים במערכת הפוליטית אמרו כי ביש עתיד מחפשים ביטחוניסט ולכן הם נאבקים בחוק. שלום למי שהיה ראש אגף כוח אדם בצה"ל, חבר הכנסת אלעזר שטרן. גם לך דנה, שלום. אליעזר שקדי, מי שהיה מפקד חיל האוויר, ואתה פניתם לבגץ כדי לבטל את חוק הצינון. אפשר לקרוא לזה בגץ גנץ כדי לאפשר לו להצטרף אליכם? לא, ממש לא. בכלל לא, מה לשקדי ולגנץ, מה לנו ולגנץ? אנחנו כולנו חברים. אני מזכיר לך שאני מעלה את החוק הזה, מנסה לפתור אותו בין כותלי הכנסת מהרגע שאני חבר כנסת. הפעם האחרונה לפני מספר שבועות, אבל גם לפני 3 שנים, כשגנץ עוד היה רמטכ"ל. כן, אבל באמת, כמו שאמרת, 3 פעמים הכנסת הפילה לך את החוק, אז ללכת לבג"ץ, זה הפתרון שלך שוב? כן, אני רוצה להגיד לך למה. בפעם האחרונה הגעתי עם יוזם החוק, יחד איתו הגשתי את ההצעה עם השר יובל שטייניץ, והסכמתי לרדת גם לשנתיים צינון. אני דרך אגב חושב שצינון צריך להיות, אבל מידתי, לא מעליב, לא מפלה לרעה את האלופים ופוגע ביכולות. ובעצם מה שקרה, הכנסת, או ליתר דיוק ראש הממשלה, הפיל את זה עוד פעם. ובסוף מה שיש כאן להבדיל מחוקים אחרים זה חוק שהכנסת מחוקקת כדי להגן על עצמה. אולי צריך להגיד תודה שזה רק 3 שנים, אם היו עוד אנשים טובים, אז אולי יכול להיות שהיו מחוקקים חוק ל10 שנים צינון. כן, במערכת הפוליטית אומרים שמדובר בחיפוש של יש עתיד אחרי ביטחוניסט שירוץ איתה. יש עתיד תשמח לכל ביטחוניסט שיצטרף אלינו, אני מזכיר לך, יש אצלנו כמה חברים ששרתו כמה שנים, הגיעו לכמה דרגות, עמדו בראשי גופים, אבל כל אחד הוא ברוך הבא, כל ביטחוניסט, אני מאמין שזה טוב למדינת ישראל. אני אבל לא חושב שמדינת ישראל יכולה לוותר על האיכויות האלה של אלופי צה"ל, ניצבי משטרה. תראי, צה"ל הוא במקום הראשון, גם בסקר האחרון של המכון הישראלי לדמוקרטיה. הכנסת, אני חושב במקום, כמעט במקום האחרון. אנחנו לא צריכים לעבוד על זה, לא צריכים לשפר. מי עושה את צה"ל ארגון כל כך טוב? אנשים טובים, למה לפחד מהם? לתת להם הזדמנות, ואני אומר לך דנה, אני כן בעד צינון, אבל מידתי. לא יכול להיות שהחשב הכללי, מנכ״ל משרד האוצר, מזכיר הממשלה, הולכים לעבוד בכל מיני מקומות, לבנקים אפילו הם הולכים, יש להם צינון 8 חודשים. מה קרה? מה אסורה? הדברים ברורים. חבר הכנסת אלעזר שטרן, תודה רבה לך. תודה דנה גם לך, ערב טוב.